ובכן, אנחנו לומדים עוד דבר אחד שמקנה לנו את קניין התורה בשלמות. זה נקרא במיעוט דרך ארץ. רש"י אומר שלא יהיה מצוי עם בני אדם בשוק. זה נקרא למעט בדרך ארץ. כי דרך ארץ של אנשים מסתובבים בשוק, עוסקים במלאכות, עוסקים פה, הולכים, זה. תמעט בדרך ארץ. לא להיות מצוי עם בני אדם בשוק. אם אתה צריך משהו, טיק טק ונחזור. לא יותר מדי בלה בלה בלה. המדרש שמואל אומר, השמיענו התנה כי מי שרוצה לקנות קניין שלם בתורה, צריך שייכנס בזה לפנים מן השורה ויגדור את עצמו ויקדש עצמו במותר לו. וימעט אפילו במשהו דרך ארץ, וזהו במיעוט דרך ארץ. זאת אומרת, מה שמותר, מותר. אז אם התורה מתירה, זה מותר. אבל מבקשים מאיתנו פה למעט ממה שמותר. לקדש את עצמו. קדושה זה פרישות. תפרוש, קדש את עצמך במותר לך, תפרוש ממה שמותר לך. אז מי שרוצה קניין שלם בתורה, צריך להיכנס פה לפנים מן השורה, ויגדור את עצמו, ויקדש עצמו במותר לו, וימעט אפילו במה שהוא דרך ארץ. מה זה? תכף נראה. אפילו במה שהוא דרך ארץ צריך למעט, וזהו במיעוט דרך ארץ. בהמשך נבין. ואם נאמר שדרך ארץ האמור כאן הוא דרך ארץ כפי שוטו, אפשר שאם יבוא אדם חשוב, יתבטל מתורה כדי להחשיבו. ואם יאמר לו שלא יבטלנו, אין זה דרך ארץ. לכן אמר במיעוט דרך ארץ, כי טוב לו שיהיה לו מיעוט דרך ארץ ולא יתבטל בלימודיו. שמעתם? יבוא בן אדם תלמיד חכם. אם יבוא עכשיו תלמיד חכם, אז הוא יתבטל מהתורה כדי להחשיב אותו. יעשה כל מיני פעולות החשבה בפני התלמיד חכם. אז זה אפשרות אחת. זה דרך ארץ, לא? אתה רואה תלמיד חכם, אתה מחשיב אותו, אתה קם, זה עושה לו ככה, פועל כל מיני פעולות. אבל אם יאמר לו שלא יבטל אותו מלימוד התורה, זה לא דרך ארץ. לקום ולחשיב אותו בכל ענייני ההחשבה, זה דרך ארץ. לא לחשיב אותו או לומר לו אל תבטל אותי מדברי תורה, מה זה? זה לא דרך ארץ. לכן אמר מיעוט דרך ארץ, כי טוב לו שיהיה לו מיעוט דרך ארץ ולא יתבטל בלימודיו. זאת אומרת, ימעט מה שאפשר לא לעשות יותר מדי ולהשקיע בהחשבה שזה דרך ארץ, ואז ייבטל מן התורה שלו. אלא יעשה מה שצריך לפי, אבל במיעוט. למעט קצת בדרך ארץ, שירוויח את זה לתורה שלו, שלא יתבטל ממנה. כי התורה, אם אתה כל דבר תעשה את כל כללי הדרך ארץ, לא יישאר לך פנאי בכלל לתורה. פתאום תראה זקנה, אז אתה תעזור לה בזה, ואתה תיקח לה אפילו את הדברים עד הבית, ואתה תעשה כך. ויבוא מישהו יבקש ממך איזה טובה, אז אתה גם תלך לעשות לו בבית. ויבוא עוד אחד, אתה תעשה לו ככה, ויבוא רב, אז אתה תשב לידו, ואתה תשרת אותו. ויבוא עוד אחד, יבוא עוד. אם תתחיל להתנהג בדרך ארץ, התורה לא תתקיים. אז צריך להתנהג בדרך ארץ, אבל מיעוט דרך. צריך למעט קצת בשביל שיהיה לך זמן. לא לבטל לגמרי מדרך ארץ, אבל... לא, זה חיוב שצריך לעשות. צריך לעשות תגמילות חסדים בדרך ארץ. יש מאכיל את אביו פתומות ויורש גיהנום. יש מטעינו ברחיים ויורש גן עדן. ואפשר גם כן שקרה לדרך ארץ ביישנות. כי כל דרך ארץ שבעולם כלול בביישנות.
איך אפשר להיות בעל דרך ארץ אם אתה לא ביישן? אם אתה עז פנים, יהיה לך דרך ארץ? מפני מי יהיה לך דרך ארץ? אז ודאי שביישנות זה כלול בדרך ארץ, אבל אם ביישנות כלול בדרך ארץ, צריך מיעוט דרך ארץ. כדי ללמוד תורה, שיהיה לך קניין שלם בתורה, צריך מעט בדרך ארץ. איזה דרך ארץ? בביישנות. איפה תמעט? כי לא ביישן למד. אם תהיה ביישן במלוא תוקפה של המידה הטובה הזאת והמצוינת, אתה לא תלמד, לא תדע שום דבר, כי אתה תתבייש לשאול. לא. פה לא צריך את הדרך ארץ הזאת של הביישנות. פה לא צריך. תמעט. כדי שתשאל, שתדע. לא תהיה כזה, אתה מבין שכל דבר אומר כן, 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 ולא יודע שום דבר. לכן אמרו חכמים, לא הביישן למד. באו להעיר אותנו שלא הביישן למד. זה טוב, טוב מאוד ביישנות. לא פה אבל. לא פה. אלא אדרבה. אינה נקנית אלא במיעוט דרך ארץ. התורה נקנית במיעוט דרך ארץ של הביישנות. כי הריבוי של ביישנות בעניין זה לא טוב. כי יהיה בוש לשאול את ריבו. אבל שלא יהיה לו ביישנות בכלל, לגמרי לא, זה גם לא טוב. ריבוי. כן? זה לא טוב. אלא מה? אסור לו לשאול שאלות לרב בעזות. אסור להיות חוצפן, חס ושלום. עזות פנים, עז פנים לגיהנום. רק במיעוט דרך ארץ, כדי שלא יהיה בוש מלשאול, בושת פנים לגן עדן, נכון? אבל פה במקרה הזה להמעיט קצת מהבושה, כדי לדעת לשאול, וגם שלא יהיה עזות, שישאל את הרב במורה ובכובד ראש. עוד פירוש, זה היה המדרש שמואל. בדרך ארץ הם המידות הטובות. כמו שאמרו זכרון לך, אם אין דרך ארץ, אין תורה. אם אין דרך ארץ, אין תורה. אז מה זה דרך ארץ? זה המידות הטובות. במיעוט דרך ארץ, כלומר, אף על גב שכל תורה שאין עמה מלאכה סופה להיבטל, מכל מקום אין לו לעשות מלאכתו עיקר. אז אמרנו ככה, דורות ראשונים עשו תורתן קבע ומלאכתן עראי. איך זה יכול להיות דורות ראשונים של התנאים הקדושים, שהם עשו תורתן קבע ומלאכתן עראי? בשביל מה מלאכתן בכלל? למה צריך מלאכתן בכלל? מה, הם לא בטחו בשם מספיק? אז קודם כל רואים שהיה רבי ישמעאל שאמר הנהג בהם דרך ארץ. והיה רבי שמעון, ורבי שמעון אמר שמלאכתו תעשה על ידי האחרים. המדרגה של רבי שמעון הייתה גדולה ביותר, והוא אמר על עצמו שאם יש 1,000 בני עלייה הוא בנו מהם, ואם יש 100 הוא בנו מהם, ואם יש 2 הוא בנו הם. אז הוא היה בטופ של הטופ, במדרגה הגבוהה ביותר של הביטחון בשם. אבל לא כל אחד זוכה להגיע למדרגה הזאת, גם בדורות ההם. אבל כדי להמליץ על דורות ראשונים, ולא לומר שבדורותינו יש יותר בעלי ביטחון ממה שהיו אז, אז נאמר שראשונים עשו תורתן כבר מלאכתן עראי, לא מחמת שהם לא בטחו בשם או משהו כזה, אלא שלא יהנו מאחרים. זאת אומרת, למה אני צריך לקבל את השפע המגיע לי על ידי אנשים, ואל תצריכנו לידי מתנות בשר ודם? תעביר את זה דרכי. אני אהיה נפח, אני אהיה פחמי, אני אהיה סנדלר, אני אהיה זה, אני אהיה פה, אני שם. אני אעשה מלאכה קצת. ומה שאתה רוצה להעביר דרכי, תעביר. לא דרך אחרת, לא רוצה להענות מאחרים. רק מידך הפשוטה והרחבה ממך אני רוצה. מאבא. כן. אבל לא עשו את זה בשביל זה, וגם לא האמינו בכוחי ועוצם ידי, וגם לא אמרו, אם אני לא הולך לעבוד היום, לא יהיה מה לאכול. כן? אז זאת אומרת כך, כי הרמב״ם אומר, פוסק, שאין להנות. כשלומדים תורה, אין ליטול כסף בעבור זה.
נגיד אנשים שלומדים היום בכולל וזה, לא לקחת כסף. אמנם יש פירוש שמה שהכוונה מי שמטיל עצמו על קופת הציבור, כי כל חברה צריכה לעשות קופה שיהיה בה בשביל להחזיק תלמידי חכמים שלומדים תורה, קופת הציבור. אז יש אחד אומר, בשביל מה אני אעבוד? אני אלך, אני אחיה על חשבון הציבור. זה לא טוב. לפי הרמב״ם זה לא טוב. מה כן? אדם שבאמת לומד ונותנים לו, אין בזה שום בעיה. אבל אפשר שהרמב״ם גם בזה לא מסכים. מכל מקום, אפשר שהוא גם לומד את זה מפה. מדורות ראשונים עשו תורתן כבר, מלאכתן עריי ונשתבחו. למה? כי זה וזה נתקיים בידם, גם התורה וגם המלאכה. דורות אחרונים עשו מלאכתן כבר ותורתן עריי. זו וזו לא נתקיימה בידם. ומדברים על הדורות שרבי יהודה בר אלעאי מדבר עליהם. אז רואים פה שזה לא משנה, אפילו תהיה בדור כזה, כזה, כזה גדול, אם אתה משקיע יותר במלאכה ופחות בתורה, הרמב״ם לדוגמה אומר שאם בן אדם הוא מאלה שעוסקים במלאכה, אז הוא אומר כמה זה? 9 שעות תורה, 3 שעות עבודה. שמעתם את היחס? 9 שעות עבודה, 9 שעות לימוד, 3 שעות עבודה, מלאכה. וזה רק כדי שיהיה לו די מחסורו לעניין מזונותיו, לא למותרות. ואם יש לו, יעסוק בתורה, לא צריך. כמו שאור החיים הקדוש היה אומר, כל זמן שיש לי כסף, אני לא עובד. נגמר הכסף, אני עושה מעד מלאכה, יש לי לאכול, מפסיק. עכשיו יש לי לאכול. לומד רצוף, עוד פעם חסר לגמרי, עושה קצת מלאכה, השם משפיע דרך שם, ממשיך. זאת אומרת, האדם 9 שעות, ואיך ילמד 9 שעות אומר? אומר, בתחילת דרכו של אדם ילמד 3 שעות מקרא, 3 שעות משנה, ו3 שעות גמרא. אחרי שילמד טוב טוב, תורה, משנה וגמרא, יעסוק בגמרא תמיד. אבל יחזור וישנן תמיד שלא ישתכח ממנו תורה ומשנה. אבל רק 3 שעות מתוך 9, זאת אומרת אחרי 9, 3 שעות יהיו למלאכה. מי אמר זה מספיק? מי אמר זה מספיק? מי אמר זה מספיק? עכשיו יש הרמב״ם נוסף בסוף הלכות שמיטה ויובל שהוא אומר שאם יבוא אחד מכל באי העולם ויחליט שהוא רוצה להיות כמו שבט לוי, הוא רוצה רק ללמוד קודש קודשים לשם ועזב כל חשבונות בני האדם, מה, איך אפשר, איך אני, זה יש לי, ארנונה, יש לי, זה יש לי, עזב את כל החשבונות, ועסק בתורה, הרי זה קודש קודשים, נתקדש, קודש קודשים הבן אדם הזה, והרי הוא כמשבט לוויים, והקדוש ברוך הוא ייתן לו כל סיפוקו, כמו שנתן ללוויים. שמעתם? אז הרמב״ם אומר בצד אחד, שצריך לעשות מלאכה, ומצד שני, אבל אם יש אחד שהוא הגיע בדעתו שזהו, לא רוצה, רוצה להיות כמו שבט לוי, שבט, כמו מורה הוראות בישראל, כמו שבט לוי, תומכו ורחו לאיש חסידכו, הוא רוצה זה. אומר הקדוש ברוך הוא ייתן לו, ייתן לו כל סיפוקו מה שהוא צריך. כמו שנתן ללוויים. מכל מקום, אז צריך מיעוט דרך ארץ. מיעוט, למעט במלאכה. מיעוט דרך ארץ.
ויש אומרים מיעוט דרך ארץ, זאת אומרת שצריך קצת דרך ארץ. איזה דרך ארץ? אומר הלחם שמיים, ושמה יכלול פה התנה גם לימוד חוכמות העולם הנצרכות, חשבון ותשבורת וטבעיות, שמיעוטן יפה כדי לדע דרכי יישוב הארץ, אשר נתן אלוקים לבני האדם, איך להתנהג בה בצורכי הגוף ההכרחיים, בענייני הבית, בעסקי בני אדם זה עם זה, בניהוג המדינות שתהיה דעתו מעורבת עם הבריות, גם את העולם נתן בליבם, לפי שהגיע עד שניהם משכחת עוון. זאת אומרת, אם אדם לא יכול ללמוד כל הזמן תורה, אז אם הוא ילמד גם קצת מהחוכמות של העולם, כגון חשבון, תשבורת, טבעיות, אז מיעוטן יפה, קצת מושגים שיהיה לו בהוויות העולם, בדרכי יישוב הארץ, ויוכל לדעת איך להתנהג בצורכי הגוף ההכרחיים, עסקי הבית, בני האדם, ניהוג מדינות, ודעתו תהיה מעורבת עם הבריות. על זה אמר שלמה המלך, גם את העולם נתן בליבם. שאם יש קצת ככה מיעוט קצת מהדרך ארץ הזה, אז זה יוסיף ככה להגיעת שניהם משכחת עוון. זאת אומרת, יפה תורה עם דרך ארץ, המובן של דרך ארץ פה לפי הלחם שמיים, שזה יעבץ, אז הכוונה היא זאת. ועל ידי זה, יש אדם לא יכול כל הזמן, כי לא מדובר ללמוד תורה ככה בחפיף. אלא שאדם מעיין בתורה, זה מי שלוקח את זה כמו שאומרים חזק, המוח לא יכול לפעמים לסבול. סיפרנו לכם שהחזון איש זכר צדיק לברכה הגיע למצב שהרופאים אסרו עליו ללמוד אם לא יהיה בסכנת נפשות. אז למשך שנה אסרו עליו, כי הוא יגע את המוח שלו יותר מדי שעמד להתפוצץ. אז באותה שנה הוא למד רק תנ"ך. עכשיו עוד דרך ארץ משנת חכמים אומר, ובכן, במידה זו יש להכניס כל מה שדרך בני האדם במנהגי המדינה נוהגים, במידה דרך ארץ. על זה אמרו, לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות, כתובות י"ז. וכן כל שאר מסכת דרך ארץ. יש מסכת שקוראים לה דרך ארץ, שם כתוב הרבה דברים שצריכים ללמוד. ועל זה אמרו, אם אין תורה, אין דרך ארץ. אם אין דרך ארץ, אין תורה. שהכוונה היא, לפי שמצינו בהרבה פעמים, שאמרו ריבותינו זכרונו לברכה, לימדה תורה דרך ארץ. לכן הדרך ארץ הנלמד מן התורה הוא גדול בכמות ובאיכות. יש דרך ארץ של הבריות, שהצלם אלוקים של האדם מחייב שככה צריך להתנהג, ועל זה דנים את האדם, אם הוא לא יתנהג לפי דרך ארץ שהצלם אלוקים של כל הבריות בעולם מחייב, מענישים אותו. אבל יש דרך ארץ שלימדה תורה, שזה יותר גדול בכמות ובאיכות לאין שיעור. לפי שהתורה והדרך ארץ אחים ולא ייפרדו. יש מסכת קלה. מסכת קלה, שם כתוב שרבן גמליאל אומר שחס וחלילה לומר שיש לנשים דרך ארץ. למה? כיוון שהתורה לא עוברת על פיהן. כיוון שהן לא לומדות תורה כמו שהגברים מחויבים אם הם לומדים, אז אין להם את הדרך ארץ של התורה. אז חס וחלילה לומר, אולי יש להם דרך ארץ של הצלם אלוקים, אבל דרך ארץ של התורה, לדעת את חיובי הדרך ארץ של התורה,
מי יכול להאמין? הרי למדנו כמה שיעורים בנושאים האלה, שהרי כל הפותח פתח לחברו, נפשו חייב לו. מי יכול להגיע למסקנה כזאת שמישהו ירח אותך פעם אחת, נפשו חייב לו? מי יכול להגיע לזה? איזה דרך ארץ זה? מה, עשית לי טובה, תודה רבה. כמה זה שווה? 5 שקל? 10 שקל? כמה קשה? זהו, נגמר. לא, נפשו חייב לו. מסירות נפש צריך לעשות לאיש הזה. זה לא פשוט. זה רק תורה יכולה ללמד. מי יכול להבין את זה לבד? אף אחד לא יכול ללמד דבר כזה. ויש עוד פירוש אחד של התפארת ישראל שאומר מה זה דרך ארץ? תשמיש. שאדם צריך לקיים מצוות עונתה עם אשתו, זה נקרא דרך ארץ. ככה דרך הארץ. פרורבו. אז הוא אומר שצריך בשביל תורה מיעוט דרך ארץ. דהיינו מיעוט תשמיש. למה? שזה מחליש את החריצות והזיכרון כמו שכתבו הטבעיים. זאת אומרת, החוקרים הטבעיים גילו שזה מחליש לאדם את כוח הזיכרון ואת החריצות. ויש בזה עוד דברים שהגמרא ממשיכה להגיד, עוד דברים, מה זה עושה לבן אדם. לכן כתוב גם, אל תיתן לנשים חיליך. אמר את זה שלמה המלך והוא מבין העניין. אל תיתן לנשים חיליך, אל תיתן להם את כוחך. טוב, עכשיו יהודים יקרים, אנחנו נכנסים לעובדות ולמעשים. כדי, אתה עשית לרב לשתות? יפה. כדי לזכות לקניין התורה, היה מהריץ דושינסקי אומר, על האדם לקדש עצמו במותר לו, במותר לו, לפרוש מכל תענוגות העולם, כשמפעקים בבית הכנסת שמים יד על הפה, הקדוש ברוך הוא לא צריך לראות את כל הלוע של הבן אדם עם השיניים והלשון. כן, אז כדי לזכות לקניין תורה, היה מהריץ דושינסקי אומר, שעל האדם לקדש עצמו במותר לו, לפרוש מכל תענוגות העולם ועידוניו, ולהסתפק בפת במלח ומים במסורה. אתה רוצה לזכות בקניין התורה? אם אתה תסלסל יותר מדי באכילה ובשתייה ובכל דבר וזה, תעשה חשבון כמה תפסיד מחייך, כמה זה יתיש אותך, תאכל יותר, תהיה עייף, תהיה... בקיצור, הרבה הרבה אתה תפסיד מקניין התורה. אז אם אתה רוצה לזכות, כדי לזכות, אומר מהריץ דושינסקי, עליך לקדש את עצמך גם במה שמותר לך. מישהו אמר שאסור לאכול, מותר לאכול. אבל אם אתה רוצה לזכות בקניין, אז לפרוש מכל תענוגות העולם ועידוניו, ולהסתפק בפת במלח ומים במסורה. אך לא זאת, אף זאת, כדי לקנות בנפשו את מעלת התורה וקנייניה, על האדם להכין עצמו לקראתה ולהכשיר את הדרך עליה. עוד בטרם החל לעסוק בה. אתה רוצה לקנות תורה וקנייניה? אז קודם כל אתה צריך להכשיר את עצמך בדרך אליה. כשאתה עוד הולך לקראתה, עוד בטרם תתחיל לעסוק בתורה. באילו אמצעים עליך לנקוט? פרישות והנזרות ממותרות העולם הזה. אם אתה לא תפרוש מזה ואתה תהיה מחויב לזה, עכשיו ארוחת צהריים, אני לא יכול ארוחת צהריים. היינו באיזשהו מקום בחוץ לארץ והגענו, כן, לקבל חדר, וכשאנחנו באים לקבל את החדר, I'm sorry, I have lunch. היא מצטערת, אני לא יכול לתת לכם, תחכו עד שאני אגמור לאכול, יש לי עכשיו ארוחת צהריים, אני לא נותנת שום דבר עכשיו. אתה בא מארץ זרה, אתה עומד במזוודות, עם הכל, אומר לך, sorry, I have lunch. אתה שומע? יש אנשים אומרים, תשמע, אני עוד לא אכלתי, אני חייב לאכול, אני זה, הולך, מכין לו, ועושה מזה סיפור, וסלטים, ופפריקה, ודרימה, ומלח, וזה,
ומסדר הכל ומתענג על הסידור והכל, ועד שהוא אוכל, ועד שהוא גומר, הלכה שעה. כולה סנדוויץ', תחתיך, תגמור, יאללה, סע. 5-10 דקות, ברכת המזון, וופ. או, הוא לא מבטר על 3 ארוחות כאלה טובות וכולי, ונשנוש באמצע וזה. אדם כזה, איך יזכה לקניין התורה? איך יזכה לקניין התורה? איך יזכה לקניין התורה? איי, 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 איי. אתם יודעים, ראיתי שאחד אומר דבר מדהים. למה לפעמים פתאום באמצע הלימוד בן אדם מרגיש צורך חוץ מכבודכם לצאת לשירותים? פתאום באמצע הלימוד. או שפתאום הוא כבר יבש לו הגרון, הוא צריך שתות מים. למה? הוא אומר, כדי שהאדם יצטרך לברך. במשעה שהוא יברך, ברוך אתה השם, אלוקינו, שהכל נהיה בדברו. או אשר יצרת האדם. הוא יזכור גם להתפלל על החוכמה. כי מי שיושב ללמוד וחושב שהחוכמה באה מעצם המאמצים שלו, הוא לא יקבל חוכמה. מה יעשה אדם מי החכם? יעסוק בתורה וימעט בסחורה. אבל הרבה עשו ככה ולא עלת בידם, אלא יתפלל. זאת אומרת, בלי תפילה לא מקבלים סיעתא דשמיא. צריך סיעתא דשמיא. אתה רוצה סיעתא דשמיא? אז כשאתה מתפלל אתה צריך להגיד, ערב השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו. אתה צריך שיהיה ערבות ושזה ושיהיה לך סיעתא דשמיא. אתה חונן לאדם דעת. אתה צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא חונן לך דעת. הוא חונן, זה לא בא לבד. הוא חונן. אז תבקש, תתפלל, שהוא יחון אותך. מתנה, חינם, דעת. אז בן אדם לומד, מבסוט, פלפולים, זה, כיוונתי לדברי זה, ודברי זה, ודברי זה. אומר לו, לך לשירותים, לך מותק, לך, דבריך אשר יצר, תזכר שאני בינתיים מנהל את הכל, זה רק ממני, ותתפלל שאני אתן לך בינה ודעת בשביל שאתה תבין וזה. אל תשייך את זה לעצמך, אל תשייך את זה לעצמך. זה וורט מדהים, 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 אמיתי. אז אומר, גם בדרך שאתה הולך ללמוד תורה, אתה צריך כבר לדעת שצריך לפרוש ולנזר ממותרות העולם הזה. לא ממה שצריך לאכול, אבל מהמותרות. וצריך בהסתפקות במועט שבמועט, כן? כי אם תתחיל לסלסל בענייני אכילה ושתייה, לא תגמור. נמצאת הלמד שראוי האדם להנהיג עצמו במיעוט דרך ארץ. לא רק בעת שעוסק בתורה, אלא עליו כבר להקדים הנהגה זו עוד בטרם הוא ייכנס בעולה של התורה, כך אומר המעריץ דושינסקי. ואף רמז לכך מצא בלשון חכמים זכרונם לברכה. כתוב, כך היא דרכה של תורה. כשאתה בדרך לתורה כבר, גם שם אתה כבר צריך להתחיל לנזר מכל התאוות וכו', ולהרגיל את עצמך במיעוט דרך ארץ. דרך ארץ זה שאוכלים ושותים. תמעט מותק, תמעט אם אתה רוצה קניין של תורה. הרבי צבי פסח פרנק מסופר, השנתיים שלמד בפרישות ביפו בימי צעירותו תוך הפקרת ביתו ומשפחתו, הן שעמדו לו כל ימי חייו. שנים אלו שנדד בהן למקום תורה, עיצבו את בניינו הרוחני לתמיד. התקופה הזו שהיה מבודד במשעון וסעון החיים, והיה מסור בה לשם ולתורת קודשו עד כלות הנפש, הייתה יסוד איתן בדרך עלייתו בתורה וביראה. אתם מבינים? התנתקות זה נקרא. כפי שכותב באיגרתו, ההתבודדות מחברת בני אדם, זהו התיקון היותר גדול להרוויח זמן לעבודת התורה אשר יקרה היא מפנינים. אתם זוכרים שהזוהר אומר שאלישע שהיה בהר לבד, בהרים, נקרא איש האלוקים. וכשהיה בעיר אפילו עם בני הנביאים, נקרא אלישע. שחברת בני אדם היא ממעטת. כמובן, אם זה חברותא שלומדים תורה, מתעלים יחדיו, זה מצוין. דיבוק חברים, פלפול התלמידים וכו'.
אבל אם זה כאילו חברת בני אדם ככה מדברים וזה בדרך ארץ זה מה נשמע ושלוחה זה חביבי ניתוק גמור. עכשיו בואו תשמעו דברים מדהימים. איי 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 אומר מרן בעל החזון איש, אתם יודעים, היה לו לשון מיוחדת, מיוחדת, חדק הסכין. היה לו כתיבה מאוד מיוחדת, לשון מאוד עשירה, לא כל אחד יכול לעמוד עליה. הוא כותב כך, והנה מידת הבושה, אשר מקומה קנויה לה בין המידות היותר יקרות, באשר תורת המוסר משתדלת להקנותה לכל תלמידיה, ומרבה לחקור על מפסידיה בשביל להתרחק מהם, כי הלא הפך הבושה היא עזות המרשעת המתועבה מאוד אצל ריבותינו זכרונם לברכה. המידה היקרה הזאת נהפכה לסרסורה דעברה בהיותו משמש בה שלא במקומה הראוי לה. נו, מי יכול להסביר מה הוא אמר? ידעתי, כל הכבוד לכם, הבנתם יפה. אז אני חוזר עוד פעם. כשאתם שומעים איזה משפט שניים שהם מתחילים להיות ככה, לא מסתדרים, לא מקושרים, לא מובנים, אני רואה את העיניים מתחילות לעצם כדי לברוח מהמאמץ שלא לפרש את זה כי זה יכול להיות קשה, אז בינתיים כאילו זה תירוץ. אני עוצם את העיניים, לא שמעתי, סליחה, מה? מה לא שמעתי? איך יצר הרע רמאי כזה עובד על כולם, אני אומר לכם. איי, איי, איי. אז אני חוזר. והנה מידת הבושה, אשר מקומה קנויה לה בין המידות היותר יקרות. מידת הבושה. היא בין המידות הכי יקרות שיש, והיא קונה את מקומה, הבושה קונה את מקומה בין המידות האלה שהן היותר יקרות. ואשר תורת המוסר משתדלת להקנותה לכל תלמידיה, זאת אומרת כשלומדים מוסר רואים שהמוסר משבח מאוד את התורה הזאת של הבושה, ולהקנות אותה לתלמידים שלומדים מוסר. ומרבה לחקור על מפסידיה. לא רק זה המוסר, לא רק אומר כמה טובה מעלה, הוא אומר מה הגורמים שמפסידים את המידה הזאת. מזהיר אותך, תיזהר שלא תיפול ותפסיד אותה על ידי המפסידים הללו. ולמה מסבירה תורת המוסר את המפסידים? תמיד תורת המוסר אומרת, מהי המידה הטובה ומה מפסידיה? מה גורם להפסד שלה? למה הוא אומר את זה? בשביל להרחיק אותנו מהמפסידים, כדי שנוכל לקנות את הבושה. כי הלא ההפך של הבושה, מה זה? העזות, המרשעת, המתועבה, מאוד אצל ריבותינו, זכרונם לברכה. עז פנים לגיהנום. המידה היקרה הזאת נהפכה לסרסורה דעברה. איזה מידה? הבושה הופכת לפעמים להיות סרסור. מה זה סרסור? מה זה סרסור? מתווך, תיווך. סרסור וסרסור זה תיווך ומתווך. אז המידה היקרה הזאת, הבושה, נהפכת לפעמים לסרסור עד העבירה. בהיותו משמש בה, אם אדם משתמש במידה הזאת, שלא במקומה הראוי. אם תשתמש במידת הבושה במקום הלא ראוי, זה יהיה תיווך לעבירה. ומה רב אושרו, עכשיו הוא אומר בהיפוך, תקשיבו. ומה רב אושרו לא? מה רב אושרו? לו היה מזוין במידת העזות והחוצפה בהזדמנות זו.
כשמידת הבושה רוצה להיות סרסור לעבירה, אז באותה שעה יהיה אושר גדול אם אדם יהיה מזוין במידת העזות והחוצפה בהזדמנות זו. בשעה שכליותיו ייסרוהו על רוב כישלונו, על עוזבו תורה, מקור מים חיים, וכבר עברו מיטב שנותיו, ועוד מעט והכל אבוד אבדת נצח. אם תתבייש עכשיו ללמוד, תגיד, מה, אני כבר מבוגר, מה, אני אתחיל לשבת, והילדים האלה יסבירו לי בפה ושם, ואני יודע מה, זה בושה שאני אשב עכשיו, כאילו רבי עקיבא בגיל 40 מתחיל א' ב', זה בושה, אם אני יכול, אם הבושה אתה תשאיר אותו ככה, זה סרסור לעבירה, אתה תאבד עולמך, פה אתה צריך להיות מזוין בחוצפה, בעזות, בכל הכלים, בשביל לא לתת למידה החשובה והיקרה שלא במקומה להרוג אותך. אז לכן מרב אושרול הוא היה מזוין במידת העזות והחוצפה בהזדמנות זו בשעה שכליותיו ייסרו על רוב כישלונו על עוזבו תורה מקור מים חיים וכבר עברו מיטב שנותיו ועוד מעט והכל אבוד אבדת נצח. והבתה מתמיהה של ברנש פלוני ופלוני הנוכחת במראה דמיונו מחלימה את פניו בלא עצר כוח נגד דמיון הבל וחזיון שם. הוא אומר, ואם איזה פרצופון כזה של פלוני ופלוני שמתמיהים עליך ומסתכלים עליך ואתה רואה את זה במראת הדמיון שלך, כבר אתה רואה איך היא תתבייש ואיך היא ביישו אותך ואיך אתה תראה עד שלא מבין ולא יודע. אז הוא לא עוצר כוח נגד דמיון ההבל וחזיון השווא, והבושה הזאת תעצור אותו ותתקע אותו, שהבן אדם לא יהיה לו את האומץ לקום ואפילו בגיל כזה ולהגיד אני לא מת. מעט חוצפה, מעט עזות ותראה נכוחות. פה צריך עכשיו את החוצפה והעזות, ואז תראה לנוכח, לא כמו מראת הדמיונות שלך. ומה נחשב מחשבת בין תמותה, בשר ורוחב כחלום יעוף? ולמה תיכנע מראות עיניו? ולמה לא תיכנע מקלימת עולם המאיימת עליך בשערך ריק מיגע לריק ונולד לבהלה? אומר החזון איש, איי איי איי, תגיד לי, מה אתה מחשיב? מחשבה של בן תמותה שיסתכל עליך ויגיד עליך, מה אתה לא יודע? מה לא למדת? מה אתה עכשיו חוזר בתשובה? כל אחד יסתכל עליך ויביט עליך ויגיד ככה וככה וככה. מה אתה מחשיב את הבן תמותה הזה? לא בן אדם, בן תמותה. מי זה? מי זה? מה אתה מחשיב אותו? בשר ורוחב כחלום יעוף. ולמה תיכנע מראות עיניו? מה אתה מפחד? מסתכל עליך, אומר לך, מדבר לך, מה אתה מפחד לנו? מי הוא? תיכנע. למה לא תיכנע? תיכנע מקלימת עולם, הרי אז תבוש לעולם כשתגיע למעלה. שיראו לך שאתה נשארת ריק, ריק, קנקן ריק, מרוב יגע לריק ונולד לבהלה, כל הזמן התעסקת בהבלי העולם. חזק נע בן אדם, אומר החזון איש, חזק! ולבוש אומץ, חגור מרץ, ושקוד ללמוד הלכה. הבנתי יוכם? זה החזון איש, זכר צדיק לברכה. גאון אחד מגדולי תלמידי רבי יחזקאל אברמסקי מעיד. רבי יחזקאל עבר פעם בלילה
בישיבה הקדושה סלובודקה בבני ברק, וראה את אחד התלמידים לומד בהתמדה בשעה שכל חבריו נסעו לחתונת חבר אהוב, ויוותר הוא לבדו בישיבה. נעצר רבנו רבי יחזקאל אברהם זקין ידו ואמר לו, אתה לא נסעת לחתונה? קיימת בזה את אחד ממחת הקניינים שהתורה נקנית בהם, והוא במיעוט דרך ארץ. בשכר חוסר דרך ארץ, תזכה בסיעתה דשמיה לקנות בקניין נאמן את התורה הקדושה. שמעתם? כאילו דרך ארץ צריך ללכת, חתונה של חבר וזה, מה, דרך ארץ, אתה יודע, זה. אז הוא אומר, יש מיעוט דרך ארץ. במקום הזה, המיעוט הזה, יקנה לך את קניין התורה. על כך מעיר רבי משה מרדכי שולזינגר, הראו לי במדרש שמואל, כמו שלמדנו קודם, שכך כתב במיעוט דרך ארץ, שהרי כותב שזהו דרך ארץ כפישוטו, ומיעוט דרך ארץ היינו מיעוט של נימוס המקובל. והן הן דברי הרב אברמסקי. הנימוס המקובל זה שהולכים לחתונות של חברים, אתה בעל שלי, אני בעל שלך, לא? אבל על זה נאמר בקנייני התורה, מיעוט דרך ארץ. אז מה, לא ילכו אף אחד לחתונה? לא ילכו לחתונות? תשמעו. אל רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק וברכה, פנה אברך. יש לו בעיה שהוא מתחבד ברבות, ועימו רבים המבקשים לגדול בתורה, והם רוצים לדעת כיצד לנהוג בעניין ההליכה לחתונות. מה עושים? יש חתונות כל הזמן, חתונות, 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 מה עושים? מאחד מצווה גדולה היא לשמח חתן וכלה, ומאידך אפשר לבלות ערב ערב בחתונות ולא נותר זמן ללמוד. ענה לו רבנו, היום אני הולך לחתונה לכמה רגעים, וכבר בעצם הגעתי אני מקיים את המצווה, כי החתן והכלה שמחים לראותני. אמנם, כך אני נוהג היום, אך כשהייתי צעיר, לא הלכתי לחתונות. ישבתי ולמדתי ויגעתי בתורה. לכן, אוסיף כממתיק סוד, נהנים כעת כשאני מופיע למספר דקות. אילו הייתי אז הולך לחתונות, מי היה מסתכל על היום? הבנתי יוכם. מה חשבת? אני זוכר שאחרי כמה שנים שלמדתי תורה ברציפות, יומם ולילה, ברציפות, כמו שסיפרתי לכם מתוך עוני ברוך השם, יום אחד עלתה לי מחשבה שניתקתי את עצמי בעצם מכל המשפחה, לא דיברתי איתם שנים. נזכרתי. שום קשר עם אף אחד במשפחה, שום קשר, אתם יודעים, שום קשר? לא, הלא, לא, הלא, לא שום דבר, כלום, שום קשר. לפני כן הייתי בקשרים, כמובן, הכל זה, מה נשמע דודה, מה נשמע סבתא, מה נשמע זה, מה נשמע זה. שום קשר. מתי נזכרתי בזה? כשקראתי את המעשה מהגאון מווילנה, שהוא פגש את אחותו אחרי 50 שנה, אמר לה שלום עליכם, מה נשמע להתראות בעולם הבא? אז נזכרתי שלא הייתי בקשר עם המשפחה. ואז כרף עין יצר רע, אמר אם אני עושה בסדר או לא בסדר, אם זה בסדר, לא בסדר. אמרתי לו שחרר מצב, יאללה, המשכתי ללמוד. איי, איזה ימים היו, איי, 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 איי. מספר רבי מאיר צבי ברגמן,
בהיותי נער, הייתי ישן אצל מרן החזון איש. באותם הימים הייתי בן בית אצל הרב ירוחם קרלינשטיין. שם היו מחפשים לי את הכביסה, ושם שכבתי כשחליתי. אחר כך עברתי ללמוד בישיבת פתח תקווה. כשנה לאחר מכן, באחד הימים, בא אליי קרוב משפחה לבשר לי על הולדת בן למזל טוב. והודיע לי על הברית. מאחר והייתי מקורב למשפחה, והיה לי גם הרגש של הכרת הטוב כלפי משפחת קרלינשטיין, הרגשתי שחייב אני לנסוע על הברית. השכמתי קום, התפללתי ונסעתי עד פרדס קץ. משם הלכתי ברגל עד למקום הברית. שמואל, כשנכנסתי היה חזון איש מעוטב בתליתו, ועמדו להכניס את התינוק. נתתי לו שלום, ומיד שאל אותי, מה אתה עושה כאן? חזון איש שואל אותו, מה אתה עושה כאן? לא הבנתי את כוונתו, ועניתי שבאתי לברית. ושוב שאל אותי, מה אתה עושה כאן? שוב לא הבנתי למה הוא מתכוון. חשבתי אולי רצונו לדעת איזה שייכות יש לי לברית. והסברתי לו שקרוב אני מאוד למשפחה. וכיוון שהם שלחו להודיע לי על הברית, אז הרגשתי חובה לבוא. שוב שאל אותי, מה אתה עושה כאן? ועדיין לא הבנתי מה הוא רוצה. כבר הכניסו את הילד לחדר ואמרו, ברוך הבא! הוא שואל אותי עוד פעם, מה אתה עושה כאן? אז הבנתי את כוונתו ושאלתי, האם עליי לחזור לישיבה? רבנו ישיב בחיוב. והושיט לי את ידו בברכת פרידה שאחזור מיד. לא נשארתי לברית וחזרתי לישיבה. במיעוט דרך ארץ. ככה קונים תורה. הבנתם? באר ביאל חונון וסרמן השם ינקום דמו. הד תנן. שהתורה נקנית במיעוט דרך ארץ, הכוונה היא לעמל הפרנסה, וכן הדתנן, המקבל עליו עול תורה, מעבירין ממנו עול דרך ארץ, היינו שיזמין לו הקדוש ברוך הוא מקור לפרנסתו, שלא יצטרך להתבטל מתלמוד תורה. אז אם בן אדם רוצה ללמוד תורה, הקדוש ברוך הוא ידאג לו לכל בכל מכל כל. לכן המקבל עליו עול תורה, מעבירין ממנו עול דרך ארץ. נשצוירך, לא צריך שום דבר. פעמים רבות אנחנו מוצאים בגמרא מונחים לשוניים המופיעים במשמעויות שונות. למשל המושג דרך ארץ הוא דו משמעי. מצד אחד כתוב, שתורה נקנית במיעוט דרך ארץ. ויש כל המקבל עליו עול תורה, מעבירין ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. ומאידך, דרך ארץ קדמה לתורה. הכיצד? אז מה זה דרך ארץ? רבי אלחונן וסרמן מפרש, שהכוונה שדרך ארץ קדמה לתורה, זה למידות טובות ומעשים נעים שיש לך דרך ארץ. ולכך נתכוון אף רבן גמליאל במשנתנו. עוד מסופר רבי אלחון וסרמן. מחינוכם המוסרי של בני הישיבה שמואל, עוד רגע, צריך ליטול רשות ללכת, תדע כלל, בדרך ארץ. מחינוכם המוסרי של בני הישיבה, לא השיח דעת אפילו ליום אחד. והיה משנן וחוזר באוזניהם דברי התנה באבות. יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שהגיעת שניהם משכחת עוון. הפירוש, יפה כשלומדים תורה, אם באותו זמן האדם מקשט עצמו במידות ישרות ומעשים טובים, היינו דרך ארץ. אבל אם אין דרך ארץ, הכוונה מידות טובות ומעשים טובים, אין תורה. והיה מסתמך בביאור הזה למושג של דרך ארץ,
בניגוד לתפיסה רווחת על דברי המדרש רבה, במקרא סולת בלולה בשמן למנחה. זו תורה שצריכה לבלול במעשים טובים. כי ההיד תננן, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שבזמן שאדם עוסק בתלמוד תורה והוא בעל מעשים טובים ושומר עצמו מן החטא, הוא עושה נחת רוח ליוצרו. אז הוא לא היה הולך לפי זה, לפי המהלך הזה, בניגוד לתפיסה הרווחת שיפה תורה עם דרך ארץ זה מעשים טובים שאדם עוסק בתורה עם מעשים טובים, ועל ידי כך שהוא מתעסק במעשים טובים הוא מונע את עצמו מן החטא. אלא הוא היה אומר יפה תורה עם דרך ארץ עם מידות ישרות ומעשים טובים. אמרו חכמים זכרונם ברכה, דרך ארץ קדמה לתורה. אבי אומר, תנאי מוקדם להשגת דרגות נשגבות בלימוד התורה הוא הדרך ארץ, שהפירוש מידות טובות ומתוקנות שהן יוצרות את כלי הקיבול לתורה. אך מאידך, רק כאשר משקיע האדם את כל כולו בתורה, יכול הוא בעזרתה ללטש ולזכך את מידותיו עד כדי שלמות. זאת אומרת, יש דרך ארץ ראשונית, שזה מידות טובות, ועל ידי זה אדם יכול ללמוד תורה. ואחר כך אם אין תורה, אין דרך ארץ. כי מידות שיש לך לפני התורה, הן עדיין לא מלוטשות. התורה תבוא ותיתן להם את הליטוש הנכון, כדי שיהיו במקומן. לאור עובדה זו הסביר פעם רבי יעקב קמינצקי מדוע חוגגים את שמחת תורה ביום שמיני עצרת, שזה יום המסכם את תקופת ההתרוממות הרוחנית העילאית של חודש תשרי, ולא בחג השבועות ביום שבו ניתנה התורה. למה? עובדה זו באה ללמדנו, כך אמר, כי האדם חייב להשלים את עצמו טרם יוכל להעריך כיאות את התורה ולספוג אותה לקרבו. דרך ארץ קדמה לתורה. אז זאת אומרת, שמחת תורה באה דווקא ביום שמיני עצרת. מתי? אחרי שסיכמנו את תקופת ההתרוממות הרוחנית העילאית של חודש תשרי, כדי שאדם ישלים את עצמו, יהיה מושלם, טרם שהוא יוכל להעריך כיהות התורה ולספוג אותה לקרבו. לכן היא ניתנה שמחת תורה דווקא בשמיני עצרת, ולא בחג השבועות, היום שבו ניתנה תורה. כי אין לך את אותה הכנה, כמו אחרי שאתה היה לך ימים נוראים, וראש השנה, וכיפורים, וכל הדברים האלה, והמצוות שעשית בסוכות, וכו' וכו' וכו'. אז רק אחרי זה תדע להעריך את התורה הקדושה. אבל לשבועות, מפסח ועד שבועות, אמנם אנחנו מנסים על ידי קריאה של פרקי אבות, ועל ידי ממחת קניינים, גם כן להגיע לערכה ולעלות בממתת שערי קדושה, כדי שנגיע לחג השבועות, אבל זה לא דומה למה שאנחנו עושים ועוברים ומרגישים אחרי ראש השנה, כיפורים, סוכות. אז שמיני עצרת, שמחת תורה, אנחנו כבר מבינים ומכירים היטב את ערכה של התורה הקדושה, ואז שמחים באמת בשמחת התורה, כיוון שהכשרנו את מידותינו והתרוממנו ברוחניותנו. בנימה דומה אמר פעם לאדם שהובאה בפניו הצעת שידוך עבור ביתו, הביאו לו בחור שהיה מפורסם עילוי. אז הוא אמר לו, אם הבחור לוקה במידותיו, אין לחשוב עליו כעל שידוך אפשרי לביתו. וגם אם הוא העילוי הכי מוכשר בעולם. שמעתם?
רבי יעקב קמינצקי אמר לאדם שהביאו לו הצעת שידוך לביתו. אדם, בחור, שהוא מפורסם כעילוי גדול. אז הוא אמר, תבדוק. אם הוא לא לוקה במידותיו, בסדר. אבל אם הוא לוקה במידותיו, אפילו שיהיה העילוי המוכשר ביותר בעולם, שידוך כזה לא אפשרי לבת. אני יודע על משפחה מאוד מכובדת בבני ברק, שמצאו שני חתנים, שהם נחשבו כאלה, וגם מבית עשיר, ואחרי חודשים ספורים הם התגרשו. כי המידות שלהם היו פגומות מאוד, ולא ניתן היה לשהות אפילו יותר מספר חודשים. וגם הדרך שהתנתקו מהמשפחה, לקח שנים במרורים, במשפטים, בביזיונות, בעלילות, בלכלוכים וכו' וכו' וכו'. אתם שומעים? זהו. מה חיפש דמשק אליעזר אצל רבקה? מידות טובות. לא חוכמה, לא כישרונות, לא זה. מידות טובות, אבל איזה מידות? בשלמות הוא רצה. שיהיה לה אפילו מידה אחת, אבל בשלמות. אם יש מידה בשלמות, כל המידות מתוקנות, כל השאר נמצא כבר. אישה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. איך תדע לבחור אישה? אם עיניה יפות, זהו, הכל בסדר. איזה מין דבר זה? זה עצה, נותנים חכמים ככה, תסתכל בעיניים, העיניים יפות, לא. אלא מסבירים, אם עיניה יפות באורחין, אם יש לה מידת גמילות חסדים, מידה של אברהם אבינו, אם יש עיניים יפות, עיניה יפות באורחין, זה חביבי לא צריך יותר בדיקה. כי חסד זה מהלב, אז הלב טוב, הלב רוצה להעניק, לתת. מי שיש לו לב לתת להעניק, לא צריך יותר בדיקה. ממילא רוב המידות הטובות כבר בו זה בטוח. ודאי שהוא ענה ולא גאוותן ולא, כי אחרת מה, הוא ייתן משלו? מה, הוא ישרת אותו? מה, אני אחוז בשבילו? מה, אני... אלא אחד שנותן, זה כבר כלול מהמון המון מידות טובות. אתם מבינים? עין טובה. עין טובה. רבי אליעזר אומר, עין טובה. עין טובה. כן, אז רבויסאי, אתם רואים איזה דברים אנחנו לומדים. בעת לומדו בישיבת מיר חזר יום אחד רבי שלמה שמשון קרליץ בשעת לילה מאוחר מן הישיבה לאכסניה בלוויית כמה בחורים. עלתה כבדה ששררה ברחוב, לא ניתן היה לראות מאומה אפילו לא למרחק קצר. לפתע שמעו הבחורים קולות מרוצה מאחוריהם. בשל העלתה לא הייתה אפשרות להכיר את הרצים, להבין פשר המרוצה. וחששות כבדים החלו מחרסמים בליבם שמא גנבים הם או גרועים מאלו. ברוב פחדם החלו הבחורים לנוס בבעלה. אך דעקה, ככל שגבירו הבחורים את מנוסתם, הריצה בעקבותיהם התגברה והלכה. כך נסו התלמידים על נפשם עד שהגיעו לאכסניה קרובה, נכנסו פנימה, סגרו אחריהם את הדלת, חלפו דקות ספורות על הדלת נשמעו נקישות, בפתח ניצבו שוטרים מתחנת המשטרה המקומית. לבני הישיבה לא עמדה ברירה, כי הם נפתוח בפניהם את הדלת. יש לכם נס, הפתירו השוטרים כלפי הבחורים. צעקנו לעבריכם ולא ישבתם. לא זו בלבד, אלא גם ברעת המשכים. כמעט ירינו בכם. תוך כדי הדברים דרשו השוטרים לראות תעודות הזיהוי של הנוכחים. הכל מילאו כמובן אחר הדרישה. פרט לרבי שלמה שמשון. מהסיבה? שלא התגורר באותה אכסניה. השוטרים לא התרצו בכך וביקשו ללך עמו לחדרו לבדוק את תעודתו. וכך הבא.
צעדו בעקבותיו, שנוכחו השוטרים בצדקת דברה, פטרו לשלום. המעשה אבל לא תם בזה. למחרת נודע דבר האירוע למשגיח רבי ירוחם ליבוביץ'. היה זה יום בו רגיל היה לומר שמועס בישיבה. רבי ירוחם עמד על דוכנו ופתח בדברים חריפים ונוקבים. אומר לכם את האמת. עקב המקרה החמור שאירע אתמול, שקלתי בדעתי לסגור את הישיבה. וכבר שוחחתי על כך עם רבני הישיבה. המתח בליבותיהם של השומעים גבר מרגע לרגע, הבחורים ביטו זה אל זה בעיניים תמיהות על מה ולמה יצא הקצף. איש לא השכיל להבין מהו הדבר שבגינו חפץ המשגיח לנעול דלתות הישיבה ולסתום את הגולל על הפלטרין של תורה הגדול והקדוש הזה. ואז המשיך רבי ירוחם ופרש שכוונתו לאותו מעשה שהרע בליל אמש עם אנשי המשטרה. איך היא תוכן? איך היא תוכן? שבחורים יניחו לחברם ללכת לבדו מלווה שוטרים ולא יצטרפו ללוותו לחדר. הלא מלבד הסכנה התמונה בדבר, יש לחברים לחוש את הרגשי הפחד והבהלה תוקפים את חברם במצב שכזה. איך עושים ככה לבחור? כל התורה לא שווה מאומה כשאין מידות טובות. שמעתם? סוגרים ישיבה על דבר כזה. יא בביי. מידס טייבס. לכן לא מלמדים תורה למי שאינו הגון. תלמיד שאינו הגון, לא מלמדים אותו תורה. כזורק אבן למרקוליס. אומר היה רבי שמואל רוזובסקי, אין להפריד בין התמדה בתורה לבין ההתנהגות הכללית של האדם. והלא ברור, ממללים שפתיו של רבנו יונה, התורה אינה שוכנת לעולם בגוף שאינו בעל מידות טובות. אם אתה רואה אחד שיש לו מידות לא טובות ויש לו תורה, זה לא תורה, זה חוכמה. זה כמו אחד שלמד באוניברסיטה גמרא. זה לא קניין בנפשו, זה לא תורה, תורת אמת, זה לא שהוא איש תורה, בן תורה. הוא למדן, למד, והוא יודע תורה. אבל זה כמו חוכמה חיצונית אצלו, זה כמו שהוא לומד גיאוגרפיה. ודאי. וכך העיר רבי שמואל רוזובסקי דברי רבנו יונה, אדם שאין לו דרך ארץ, חסר הוא בהבנת התורה. בעדינות שבסברה, ברצינות שבמחשבה, כל זה חסר לו. חסר לו מי שאין לו דרך ארץ, חסר לו בהבנת התורה, בעדינות שבסברה וברצינות שבמחשבה. לאדם כזה לא יהיה לעולם המשקל הנכון לשפוט כל סברה לאמיתותה. למה? המידות שלו הרעות הם שיכריעו את הסברות. מהגאווה שלו הוא לא יקבל דברי חברו, הוא ישמיץ, הוא ירים קול, הוא יצעק סתם, יעשה פוזות וכו' וכו'. לא יגיע אף פעם להבנת התורה. בית הלל, הלל הזקן ותלמידיו, הם היו ענבים ושפלים, ולא עוד אלא שהוא חוזרים על דברי בית שמאי. אם יש לך מידות טובות, אתה יכול לשמוע את השני, אתה יכול להבין את הסברה שלו, אתה לא מכריע את דעתך, אתה גם לא מחליט את דעתך, וממילא אתה לא שומע את השני, כי בלאו הכי אתה רוצה להגיד דעתך. הפוך, אתה מבין מה הוא אמר, אתה יכול לחזור על מה שהוא אמר, אחרי זה אתה נכנס לחשוב מה אתה אומר. זה המידות הטובות גורמות שאפשר שאדם ילמד תורה באמת. אם לא, לא יהיה לו תורה, זה לא תורה. אז הכלל הראשון צריך להיות אדם בכל מהלך החיים. איי, איך אני שמח. זה מה שאני אומר תמיד רבו ישראל. צריך קודם אדם שיהיה בצלם אלוקים דרך ארץ. שתיים, שיהיה לו מידות טובות. זה השלב השני, ורק אחר כך תורה. בלי שתי הקדמות האלה דרך ארץ ומידות טובות,
דרך ארץ זה אמרנו מה שהצלם אלוקים מחייב, זה עוד בלי תורה. מידות טובות זה שצריך שיהיה מידות טובות על פי קנה מידה של התורה. ואחר כך תורה. אם אין דרך ארץ, אין תורה. אז הכלל הראשון צריך להיות אדם. בכל מהלך החיים. אדם. אפשר להגיד זה אדם. לא בהמה, לא חיה טורפת, לא דורסת ולא... בשיחו ובשיגו, בשוכבו ובקומו, בבואו ובצאתו, בשבתו, בביתו, ובלכתו בין הבריות, צריך להיות אדם. מי שאינו אדם, לא התחיל כלל עבודתו בעולמו. בכל זמן שלא עבד על כך, לא תשכון בו התורה ואימא. פעם הוא אמר, אני מאדים מבושה. כשישבתי והמתנתי בבית המדרש לפני השיעור, נכנס אחד הבחורים וטרק את הדלת אחריו. וכי אינו יודע שטריקת הדלת מפריעה לנוכחים? אלא מה? הוא אינו חושב על כך בשעת מעשה. עצם המחשבה שעליי לומר שיעור לפני תלמיד שכזה, גורמת לי להאדים מבושה. אתם שומעים? עצם המחשבה שעליי לומר שיעור לפני תלמיד שכזה גורמת לי להאדים מבושה. זה תלמיד נקרא לא הגון. אתה לא חס על הבריות, לא מעניין אותך, אתה נכנס, תורק דלת, רעש, פה, פי, מדבר עם אנשים, תגיד לי איפה זה, לפני אנשים, זה מערבב את דעתם, מפריע על הרב, שום דבר. אין דרך ארץ. כן. מי אמר מעשים טובים? מי אמר מעשים טובים? דרך ארץ, דרך ארץ, זה קודם לתורה. זה הצלם אלוקים שלך, נבראת בצלם, זה אצלך נמצא בתוך המחשב, במוח, ככה נבראת. רק אם אתה לא תקלקל את עצמך, אתה תשאר עם הצלם אלוקים הזה. אם קלקלת ושחטת את מידותיך, אז גם דרך ארץ לא יהיה לך. זאת אומרת, אם טיפחת את מידת הגאווה, ואתה יכול להיות שאתה סוגר את הדלת ככה, אתה רוצה שיבחינו שהגעת. לא אכפת לך מהאנשים בכלל מי נמצא, אתה לא סופר אנשים. אין לך עדינות נפשית, אין לך הבנה מה עובר לאנשים, לא אכפת לך מהם. אתה תורק את הדלת, לא אכפת לך בכלל מרכוש. הרבה דברים תמונים בפעולה הזאת. זה לא קשור לתורה. מה צריך תורה בשביל זה? צריך בשביל זה תורה? אז לכן אדם צריך להבין. עצם המחשבה שעליי לומר שיעור לפני תלמיד שכזה גורמת לי להאדים מבושה. אפילו בעת מלחמתה של התורה נדרשת דרך ארץ מן האדם. כתוב, חגור חרבך על ירך גיבור, הודך והדרך. רש"י מפרש, המדובר במלחמתה של התורה. כשלומדים בבית מדרש, אתה שומע, כשאתה נכנס לכולל רציני, כאילו מלחמה. אני כשפעם ראשונה נכנסתי לכולל חזון איש, נבהלתי. כי הזמינו אותי לבוא ללמוד שם עם חברותה, סדרו לי חברותה כשהגעתי לבני ברק. וכשבאתי לשם, שמעתי כזה רעש וכאלה צעקות ודפיקות על הסטנדרים. אמרתי, מה זה? איך האנשים האלה מתנהגים? איך אפשר כזה דבר? איך אפשר לשמוע בכלל מה מדברים? אחד שומע בכלל את השני? מה זה? ישר אני... מה? זה לא דרך ארץ, אני לא יכול ללמוד פה. איך אני אלמד? אני לא יכול. אני קורא... בום, טרח. לא יכול להאמין.
חגור חרבך. זה מלחמה של התורה. חגור חרבך על ירח גיבור. הודך והדרך, רש"י מפרש, המדובר במלחמתה של התורה. אכן, בכך צריך לחגור חרב. תלחם על הסברה שלך. תגיד את מה שיש לך להגיד. יש לך דעה. אתה חושב טוב. תגיד. אל תפחד. אם הוא צועק עליך ואומר ככה, מה אתה נמל מצעקו? תגיד. מה שיש לך להגיד, תגיד. נלחמים פה, מלחמתה של התורה. מה נכון? מה האמת? תגיד ככה, תגיד, מה פתאום? כן נכון, לא נכון. או, זה אתה צודק, זה לא, זה כן. תלחם. אבל גם בעיצומה של המלחמה יש לשמור על הודך והדרך. אסור לאדם שיאבד את דמותו, את ההוד וההדר שבו בשום מצב שהוא. גם כשאתה חוגר את חרבך במלחמתה של התורה ואתה גיבור, אבל הודך והדרך לא ימוש ממך, שהכל יהיה בדרך ארץ, לא מתוך זלזול. לא מתוך התנשאות, לא מתוך קבלו דעתי. תלחם, מותר ללחם. תלחם על האמת, אין שום בעיה, אבל עם הוד והדר. ישנם עניינים שמסביר רבי חיים שמואלביץ שהחומרה שלהם כל כך גדולה והפחיתות שלהם כל כך חמורה שאדם מאבד בגינם את זכות קיומו. שמעתם? יש עניינים שהחומרה כה גדולה והפחיתות כה חמורה עד שאדם מאבד את זכות הקיום שלו. תקשיבו, על העדר דרך ארץ הביא רבי חיים שמואלביץ מאמרים רבים, מהם משתמע כחיוב המיטה על העדר דרך ארץ הוא אובדן זכות הקיום. תלמיד שהורה הלכה בפניו אמר רבי אליעזר, תמה אני אם יוציא זה שנתו. שמעתם? הורה הלכה בפני ריבו זה חוסר דרך ארץ, אני לא יודע אם הוא יסיים את השנה. זאת אומרת, הוא ראוי למיטה. שמעתם? בצוואתו ציווה את בניו. תשמעו מה מצווה רבי אליעזר. את הבנים שלו לפני שהוא נפטר. הגמרא בפסחים קוף יוד ב. הוא מזהיר אותם, לבל ייכנסו לביתם פתאום. שמעתם צבא? לא תגמרו את השס ותדעו את המשנה בעל פה ואת הזה. אל תיכנסו לבית פתאום. זה דרך ארץ. אדם נכנס, מקחקח בגרונו. או משמיע קול, מישהו נמצא בבית, שלא ייבהלו, פתאום אדם... נבהלים! הקדוש ברוך הוא כשפנה לאדם הראשון, קודם כל אמר לו, אייקה, להשמיע את קולו, שלא ייבהל. אייקה, מה, הוא לא יודע איפה הוא? אלא דרך ארץ לימדה תורה, דרך ארץ, שאדם לא נכנס פתאום. אפילו הקדוש ברוך הוא, זה הבית שלו, העולם שלו. והדבר נלמד מאיפה? ממעילו של כהן גדול, שהיו בו פעמונים. אתם שומעים? כהן גדול שנכנס לפני ולפנים, יש לו פעמונים במעיל, למטה שעושים גרינג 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 למה? שיכנס לשם בדרך ארץ. גרינג, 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 גרינג. יש לזה כמה טעמים. אבל בכל אופן, משם לומדים שלא ייכנס לביתו פתאום. את הקדוש ברוך הוא אי אפשר להפתיע. הוא לא ישן או משהו שהוא יפתע, שצריך לעשות לו גרינג, גרינג, גרינג. אבל אפילו שאתה יודע שיש מישהו ער ולא ייבהל וזה, דרך ארץ, לא להיכנס פתאום. אז זה מה שמצווה, אתם שומעים? רבי אליעזר מבזבז, כן? כמה מילים או כמה שורות,
ואומר לבנים שלו צבא, איזה צבא? מה הוא יכול לצוות? צדיק כזה גדול, מה יכול לצוות? הוא אומר, אל תיכנסו לבית פתאום. מילא, אני מבין שקולו צריך להישמע בבואו אל הקודש. אבל בפסוק כתוב גם בצאתו, לצאת גם צריך ברשות. שמעתם? הכהן הגדול כשנכנס, נכנס עם פעמונים. בסדר, זה כשהוא נכנס, שישמעו כשהוא נכנס. אבל גם בצאתו צריך שיהיה פעמונים. למה? אתה רוצה לצאת? אתה צריך לבקש רשות לצאת. מה זה שמואל הולך הביתה פתאום באמצע השבוע? איזה מין דבר זה? מה זה ללכת ככה סתם? נכנסת ברשות, יוצאים ברשות. אז זאת אומרת, אדם צריך לדעת, ואם לא כתוב ולא ימות, אחרת הוא ימות. השם מרחם. שמעתם? כהן גדול. האדם הכי מעולה שיש בישראל, שכפרת ישראל תלויה בו, והוא נכנס לקודש, ואם אין לו את הפעמונים גלינג, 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 לא בבואו ולא בצאתו, הוא יכול למות. שמעתם? את היסוד הזה תמך רבי חיים שמולביץ במאמרם של חכמים זכרון לך מסביר, כי משה רבנו, למרות השליחות החשובה שהוטלה עליו להציל את כלל ישראל משעבוד מצרים, הלך ליטול רשות מיתרו ללכת. השם אחרי שבוע ששכנע אותו, את משה רבנו, אחרי שבוע, אז הוא הסכים בסוף. הוא אומר לו, אבל עוד לא, אני צריך קודם כל ליטול רשות מיתרו. למה? הוא פתח לי פתח. אני חייב לו את נפשי. אני חייב לבקש ממנו רשות. השם לא אומר לו, אתה לא, מה אתה? אני גדול. גדול אומר, אתה צריך לעשות. מה פרו? אני הקדוש ברוך הוא. אם אני אומר לך, אז אתה פטור מכל, לך. הוא פתח לי פתח, אני חייב ליטול רשות. אני נכנסתי ברשות, אני לא יוצא מהבית שלו בלי רשות. והשם לא אומר לו, זה לא בסדר. מסכים איתו. ובינתיים, כל יום מקבלים הצלפות בני ישראל שם מהנוגסים, חבל על הזמן. אבל דרך ארץ, דרך ארץ. הלך ליטול רשות מיתרו, וקישר את המעשה, למעשה חנניה, מישאל ועזריה גם כן. רבי חיים שמולביץ קישר את המעשה גם, למעשיהם של חנניה, מישאל ועזריה, שהושלחו לכבשן האש, ולא יצאו ממנו עד שקיבלו רשות לצאת. אתם שומעים? נבוכדנצר הרשע, המרושע, הכניס אותם לכבשן האש, לשרוף אותם, לשרוף אותם, והם נשארו חיים. אז נעשה להם נס גדול, לא נשרפו. מה צריך לעשות? לצאת מיד, נכון? למה? אולי הנס לא יתמיד. נס לא מתמיד, נס זה חד פעמי. אבל הם לא יוצאים. למה לא יוצאים? הם נכנסו ברשות. הם צריכים לצאת ברשות. בלי שהוא ייתן להם רשות לצאת המלך, הם לא יכולים לצאת דרך ארץ. מה דרך ארץ? רשע מרושע כזה. ניסה לסלוף אתכם חיים. אתם עוד חייבים לו כבוד? דרך ארץ. נכנסנו ברשות, יוצאים ברשות. לצאת ברשות זה דרך ארץ. איכן כתוב שעל דרך ארץ קיים כלל יארג ועל יעבור? אתם עלולים להארג בתוך האש אם פתאום ייפסק הנס. איפה כתוב שאתם בשביל דרך ארץ יהרג, יישרף ולא יעבור על דרך ארץ? יכול להיות שתשרפו פה. איפה זה כתוב? הרי הם נמצאים בכבשן האש וקרה נס שלא יישרפו, אז הם צריכים למהר לצאת. רואים אתם מה זה דרך ארץ? הנס נמשך והאש לא שרפה אותם עד שיצאו ברשות. מה זה אומר? מן השמיים הסכימו ליסוד הזה שדרך ארץ מחייבת את זה אפילו בסכנת נפשות. שמעתם? יוסף שהניח ביד הגבירה שלו המרשעת את הבגד, השאיר את הסימן שיהיה עדות שכאילו הוא עשה משהו. אבל משום דרך ארץ הוא לא רצה למשוך את זה מידה. בקלות הוא היה למשוך את זה מידה. הוא עזב את בגדו בידה כדי לא לפגוע בה. גבירה מרשעת שרצתה להכניס אותו לגיהנה גיהנום. אבל דרך ארץ. דרך ארץ.
לא תתעב מצרי, כי גר היית בארצו. רוצחים, רצחו לנו את הילדים. גר היית בארצו. הכרת הטוב, דרך ארץ. יא בביי. אם אין תורה, אין דרך ארץ. כשאין תורה, לא מבינים מה זה דרך ארץ. ואם אין דרך ארץ, אין תורה. אז תראו מפה למה אדם צריך להגיע. הבנתי לכם? רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה גודל שמוכל זה כל ישראל, לפי כוחר בורם תורה ומצוות, שנה אמור אדנה ומסלמן צדגו יחדל תורה ויאדיר. איפה יש חוכמה כזאת בעולם? תגידו. המשך במיעוט דרך ארץ. סח רבי יעקב ניימן, אחד הרבנים כאן בארץ, שבבחרותו למד בישיבת חברון, סיפר לי שפעם אחת שלח רבי איסר זלמן מלצר קבוצת בחורים מבחירי ישיבת עץ חיים אל הסבא מסלובודקה שישמיע בפניהם דברי מוסר, שיתהה על קנקנם ויעמוד על טבעם. אותם בחורים שהו אצל הסבא שעות אחדות, והסבא חיווה דעתו לפני רבי איסר זלמן על כל אחד ואחד מהם. היה ביניהם בחור אחד שהיה מוכר כעילוי גדול. אמנם הסבא גילה את אוזני רבי איסר זלמן כי ממנו לא יצמח כלום. הסבא ראה בו העדר דרך ארץ, שבשעה שהוגשו לפני הבחורים כוסות תה, נשפך מעט סוכר על המפה, ואותו בחור טבל אצבעו בסוכר והכניס לפה. ממנו לא יצמח כלום, קבע הסבא. וכך היה. לימים נהיה אותו פלוני רב באחת מערי הארץ, עד שמוכרח מקור הנסיבות ונאלץ להתפטר מרבנות זו ונעשה עורך דין. ואחר תקופה כבר התפרסם שמו בעיתונות כמי שנתפס על זיופים והושב בבית הסוהר. זה הבחנה בדרך ארץ איך מתנהג אדם. גם במעלליו התנקר נער. מהילדות כבר אפשר לראות מה הולך לגדול פה. ואם בן אדם הוא כבר נחשב כעילוי, אז בדרך כלל מוחלים על הרבה דברים שרואים, כי ההחשבה כאילו מכסה על הכל. אבל בעלי עין בוחנת, כמו הסבא מסלובודקה, בקטנות, כמו שאומרים, מגלים את האנשים. אפס קצה הוא ראה, וכולו לא ראה, אבל מאפס קצה הוא את כולו כבר ראה. בדברי הספד שנשא רבי יצחק הקר, רמדי ישיבת גרודנה, על חותנו הגדול רבי שמואל רוזובסקי, התייחס גם למידותיו של הנפטר הדגול, שכתורתו כן היו מידותיו, מהודרות היו ביופיין ובאיכותן. את יסוד רעיונו השעין רבי יצחק על דבריו של בעל הכתב סופר בפרשת תרומה, המתייחסים למנורה שבמקדש, לכפתוריה ופרחיה. אלו היו דבריו. המנורה מרמזת על התורה, כי נר מצווה ותורה אור. והנה לא די לאדם בלימוד התורה, אלא שיהיה גם כן מקובל בעיני הבריות, ודיבורו בנחת עמהם, ויאהב ויתקדש שם שמיים על ידו, ויהיה מעורב עמהם, וידע לדבר עמהם, ובכל זאת לא צריך האדם ללמוד שערי החוכמות כדי ליפות עצמו בעיני בני אדם, כדי שיהיה רוחם נוחה הימנו, אלא יוכל לעולם לעסוק בתורה, כי הפוך בה והפוך בה דחול הבא, ולוויית חן הם לראשיך וענקים לגרגרותיך. מכים המידות טובות ותהלוכות בני אדם
יוכל ללמוד מן התורה. והנה גוף המנורה ונרותיה ואור המאיר מרמז על עיקר התורה. וכפתוריה ופרחיה הם המייפים את המנורה, הן הם מעמידות טובות למצוא חן ושכל טוב וליפות לעין של הנראה. ולא יהיה ההידור והייפוי משאר חוכמות, אלא מחוכמת התורה עצמה. והיא תייפה את לומדיה ותיתן חן לעוסקים בה. בהיינו מקשה תעשה, כפתוריה ופרחיה ממנה יהיו, שהיא תעשה מעצמה. אז הוא אומר שלרבי שמואל רוזובסקי, החותן הגדול שלו, שרבי יצחק הקר, היו גם מידות טובות כמו במנורה שעיקרה להאיר, וכפתוריה ופרחיה עניין היפוי, אלה המידות הטובות שהיו נחלתו. אבל הוא אומר שזה לא יהיה מחוכמות חיצוניות אחרות, אלא מעצם התורה, כמו שכתוב, מקשה תעשה, כפתוריה ופרחיה ממנה יהיו. דהיינו, לא צריך סלסולים חיצוניים ותכסיסי דרך ארץ של אומות העולם או דברים כאלה, גינונים כאלה ואחרים, ולא חוכמות כאלה ואחרות, אלא הפוך בה והפוך בה דחול הבא. הכל נמצא בתורה, וזה מה שהיה ברבי שמואל רוזובסקי. מבואר בזה שיופי וחן לומדיה שהם כפתוריה ופרחיה ממנה יהיו מהתורה עצמה, ואין זה דבר נוסף מבחוץ, אלא עד כמה שיש לאדם כלים לקבל יופי זה, בא לו יופי זה מהתורה עצמה. נמצא שיופיה של תורה, שהיא בבחינת כפתוריה ופרחיה של התורה, וזהו המקור לממרה, וזה כפתור ופרח, אומר המשך חומה, חוכמה. כשאומרים וזה כפתור ופרח, אז על זה מדברים. ויופי לומדיה, אשר גם הוא מרומז בכפתוריה ופרחיה, הכל ממנה יהיו מן התורה עצמה, כי התורה מייפה את לומדיה. אף רבי שמואל, הוסיף המספיד בדבריו, כולו אמר כבוד והדר, כמאמר הכתוב, כבוד והדר תעתרהו. הוא הקרין סביבו הוד ואור יקרות. כולנו נמשכנו אחריו בחבלי אהבה והערצה. הוא ביטא את יופיה והדרה של תורה בתורתו, כי תורת אמת הייתה, וכן באישיותו, כי היה מעוטר בפרחיה, והכל היה ממנה, מן התורה עצמה, והיה בבחינת חיקו ממתקים וכולו מחמדים. עד כאן דבריו. בפני אחד מנכדיו התבטא פעם רבי יוסף חיים זוננפלד, ידיעות כלליות בשפת המדינה זהו בבחינת לרקחות ולטבחות, או לרקחות ולטבחות, לעומת חוכמת התורה שהיא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. לשון זה לקוח מהרמב״ם במורה נבוכים, שהוא אומר שכל החוכמות שהם סביב לתורה הם רק רקחות וטבחות לעומת חוכמת התורה. אז כך התבטא אחד מנכדיו של רבי יוסף חיים זוננפלד, שידיעות כלליות ושפת המדינה זהו בבחינת רקחות וטבחות, לעומת חוכמת התורה שהיא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. הנראה שעיקר התנגדותו הייתה להכללת לימודים כלליים בלתי שגרתיים, כגון שפה זרה וכדומה, לתוך תוכנית הלימודים של תלמודי התורה, מה שנקרא היום ליבה. ביחס לצורך ללמוד שפות זרות, היה נוהג להתיר רק באופן פרטי מפי מורים הגונים ויראי שמיים. אם אדם היה נזקק לשפה זרה לצורך חשוב, אז היה אומר רק ללמוד אצל מורה הגון ויראי שמיים. אם כי טען שעצם הלימוד זה מותרות, וכי אפשר להסתדר בחיים בלי זה. הוא אמר שגם אפשר להסתדר, אפילו שאתה חושב זה נחוץ, אפשר להסתדר גם בלי זה.
מה יגיד אם אדם מתפרנס על ידי זה שהוא מדבר משפה זרה או שהוא במדינה זרה וכו'? הקדוש ברוך הוא, אני אגיד, הקדוש ברוך הוא יודע לשלוח פרנסה גם לאילם. נכון שאילם מקבל גם כן אוכל? הוא לא מת בגלל שהוא אילם? אז גם אם אתה אילם, לא הפרנסה מפרנסת את האדם, לא השפה מפרנסת את האדם. לעומת זאת, ברור שבלי ידיעת התורה והלכותיה, לא ייתכן לעבור את החיים בלי להיכשל. והנה צא וראה, כמה שדעות בני האדם הפוכות מהשכל הישר ומההיגיון הפשוט. כשמדברים על שפות זרות, טוענים, הייתכן להיות בן אדם מתורבת ולבוא בין אנשים מלומדים מבלי לדעת שפות לועזיות? אבל כששואלים את אותם האנשים, הייתכן להיות יהודי כשר מבלי לדעת השולחן ערוך על בוריו? הם עונים שאפשר לחיות בלי זה. ואם תזדמן שאלה, יש לזה עצה, הולכים לשאול את הרב. ובתור משל והמחשה, סיפר את המעשה עם היהודים מארץ ישראל שהתגלגל לעיר המלוכה וינה. אותו יהודי שרגיל היה בסמטאותיה הכמורות של העיר העתיקה בירושלים, אשר בעיניו היה רחוב הבטרק, שדרת ענק, או שדרת ענק, והחנויות שמשני צידיו עם סחורותיהן המוערמות ליד פתחיהן, העסקים הגדולים ביותר שראה בימיו. אז הוא עמד משתאה מול בתי העסק הגדולים של עיר המלוכה בווינה, עם חלונות הראווה המפוארים, שהיו מוארים בשלל אורות, והנה נתקלה עינו בשלט גדול מואר בצורה אומנותית ומושכת את העין, אשר מחמת אי דעתו בשפת המקום, לא הבין את תוכנו. עצר הלא יהודי שעבר על ידו, ושאל לפשר השלט ולתוכנו. הווינאי המתורבת הכיר מיד לפי חזותו ותלבושתו, כי לפניו יהודי מארץ הקודש. הושיט לו ידו לשולם עליכם, אדיב. ואחרי שענה לו על שאלתו, פנה אליו בנימוס רב. כלום ייתכן בעולם של היום לחיות ולהיות מעורב בין הבריות מבלי לדעת את שפת המדינה? חיוך של שלווה ירד על היהודי הירושלמי וענה לשואל בשאלה נגדית. כלום אדוני אופה במקצועו? או לפחות בקי במלאכת האפייה? לא המתין הירושלמי למענה והמשיך בשאלתו. רואה אני שכבודו לבוש בקפידה בחליפה הדורה ונועל נעליים מהוקצעות. שמה כבודו חיית במקצועו או מומחה לנעליים? תמה וינאין שאלות מוזרות אלה וענה על כולן בשלילה. והוסיף לשם מה עליי לדעת כל זאת. אם כן הגע בעצמך, השיב הירושלמי, הלחם שאתה זקוק לו יום יום, או הבגד שאתה מתהדר בו, והנעליים שאתה מחליף לעתים מזומנות, טוען אתה שמאחר שאינך יכול להשיגם מאחרים תמורת תשלום, שוב אינך רואה כל נחיצות בלימוד אופן עשייתם ויצירתם, ואת זמנך היקר אתה מקדיש, לעניינים יותר הכרחיים ומועילים. אתה צא וחשוב, אומר אתה, שכל יהודי חייב לדעת את שפת המדינה. לשם מה? אם מבחינה חברתית, הרי אני נמצא ברוך השם תמיד בין יהודים שאת שפתם ינקתי משדי אמי. עבור לימוד התורה וקריאת ספרי קודש, שולט אני ברוך השם היטב בלשוננו הקדושה. אלא מאי? פן אקבל פעם מכתב רשמי מהרשות, או שמא אזדקק לערוך מכתב לממשלה פעם בחצי שנה, שנה או שנתיים? הרי תמורת כמה כתרים, אוכל תמיד למצוא מי שיעשה זאת עבורי. ואילו את הזמן הנדרש לידיעות האלו, אקדיש לעמיק את ידיעותיי בגמרא, לחזור עוד פעם על הלכות שבת, על הלכות הנוגעות בחיי יום יום, שלא יקשל חלילה באיזו עבירה של איסור והיתר.
וכך אעבור אני וילדיי את חיינו מתוך ההכרה כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. סיים היהודי הארץ ישראלי את דבריו. אתם שומעים מה העיקר ומה תפל? אחד מתלמידי תלמידיו של הגר"א, רבי אליהו רגולר, בעל יד אליהו, המרבה בשבחו של הגר"א, מציין, ותמיד היה מכריז שלא ללמוד שום חוכמה זולת התלמוד, כי אם חוכמת הדקדוק לבדה, ושאר החוכמות לא היה לומד, כי אם במקום שאסור להרהר בדברי תורה. לגאון יש בעיה, הראש שלו עובד כל הזמן תורה, אז כשנמצאים במקום שאסור להרהר בדברי תורה, מה עושים? שמה יכול אדם להציץ בשאר חוכמות, כמובן שהן מותרות, לא אסורות, שמה אפשר. אתם שומעים? למדנו אתמול שהחפץ חיים זכר צדיק וברכה, כשהיה נכנס למקווה, היה מבקש מהבלן שיספר לו לצנוד העבודה זרה. למה? כדי שהוא יוכל להעביר את מחשבתו בדברים המותרים בתוך המקווה, ולא בדברים האסורים במקווה. ובזמן שלמדתי בכולל חזון איש, הצביעו לי על אדם אחד ואמרו, זה דוקטור גמח. שאלתי מה זה? אמרו זה אדם שלמד רפואה כדי לעשות גמח, גמילות חסדים, לרפא חולים בחינם, לתת להם עצות בחינם. ומה המעלה שלו? שהוא למד את כל הרפואה בשנתיים וחצי בשירותים. כל פעם שהוא נכנס בשירותים, היה לו שם ספרייה של רפואה והיה לומד שם. והוא עבר את המבחנים. והוא קיבל דוקטור. מהשירותים. דוקטור גמח. מסופר על רבי שבתאי יגל, שהיה איתן בדעתו שאסור לערבב השכלה חילונית בלימודי הישיבות. פעם אמר לרב שהיה גם מלומד ובעל תארים אקדמיים, מצינו בהלכה שהרואה חכם בתורה מברך שחלק מחוכמתו לרעיו, והרואה חכם במדעים מאומות העולם מברך שחלק מחוכמתו לבשר ודם. אך אין זכר בשולחן ערוך מה הדין ברואה חכם במדעים מבני ישראל. ואף שיש מקום לחוכמת המדעים בתור רקחות וטבחות לתורה, כי שיטתו הידועה של הגר"א מווילנה, מכל מקום לא התקינו ברכה על חכם כזה, סימן שאינו בכלל ברכה. אבל צערנו הרב, כשאנחנו שומעים, הרגילו אותנו ככה, כן? שאומרים זה דוקטור, או גם דוקטור, איזה ערכה, כאילו מה הוא למד, וכאילו יואו, איזה דבר זה. דוקטור, אתה יכול להוציא תוך כמה שנים, מספר שנים בודדות. אצלנו בן 60 שלומד תורה בלי הפסקה, נקרא אברך צעיר. 60 שנה. 60 שנה, אברך צעיר. איי, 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 איי. ידיעותיו בתורה של הנציב היו הרבה מעל ומעבר למקובל, אפילו אצל המצוינים שבבני העלייה. אל תשכחו שהנציב בתחילת ינקותו לא היה מסוגל להבין, והוריו לא ראו בו ממש עד שרצו להוציאו לעבודה. והוא התחנן על נפשו וזכה להגיע למדרגת הנציב המפורסם. בידיעותם בתורה היו מעל ומעבר למקובל, אפילו אצל המצוינים שבבני העלייה. הם חרגו מפלפולה של תורה עד לשדות רחוקות
של מחשבה, תנ"ך ודקדוק הלשון. מיחידי הדור היה בידענותו את מבואות התנ"ך, את אותם שבילים צרים ואפלים שרק רגל יחידים דרכה בהם, בחוכמת דקדוק לשון הקודש שאותה ידע על בוריה, צייר המוני ציצים ופרחים שבהם עיטר את פירושיו לתורה ואף לגמרא. גדולי הדור שלטו אף בתנ"ך ובדקדוק לשון הקודש, ועשו בהם להאדרת מרחבי התורה. הנציב היה אחד מהם. המשכילים לא יכלו להסתיר את התפעלותם מהרב שלא נמנע על חבורתם, אך שלט היטב במכמני הלשון. אחד מהם, מי שנתמנה מטעם הרשויות על הצנזורה של ספרי הקודש, הציג את השאלה בפני הנציב. הוא לא היה מסוגל להבין כיצד ראש הישיבה שקוע ראשו ורובו בין ים האותיות הקטנות של התלמוד ומפרשיו הרבים, מצא זמן לאצור ידיעות שלדידם היו מפעל חיים אצלהם, בשביל להגיע לידיעות שהיו אצל הנציב בקטנה, מה שאנחנו קוראים, אצלהם זה היה עבודה, מפעל חיים, בשביל להגיע לרמה והידיעה הזאת. והקדישו לזה שעות רבות של לימודים. כתשובה פתח הנציב במשל, להסביר איך זה הוא יודע לעומת מה שמשקיעו חיים, ואצלו זה ככה. סוחר אחד מאחת מערי השדה הקטנות הגיע לוילנה. בדעתו היה לקנות כמות גדולה של אריגי משי שונים בהם שחר. הייתה לו חנות גדולה, ליתר דיוק, בית מסחר מרכזי לממכר אריגים ובדים. על עגלה מיוחדת שהביא איתו התכונן להעמיס את הגלילים הרבים שאותם רצה לקנות בעיר המחוז הגדולה. איזה גלילים? של אריגי משי שונים שבהם הוא שחר. שותפו לחדר באכסניה שבה שהה היה סוחר זוטר שבא להתעסק בכמה דיסקיות ופריטים קטנים. על השולחן שבפינת החדר גילה את החשבונית של חברו לחדר, סוחר האריגים. היה שם פירוט של סוגי האריגים שונים ושונים, מידותיהם והמחיר ששילם עליהם. מה שלא הופיע שם היה המחיר של הארגזים, החוטים והחבלים שבהם נארזה הסחורה. משמע הסיק כי אלו ניתנים חינם ללא תשלום כלשהו. הוא מתפלא, הוא רואה שהסחורה מגיעה עם ארגזים, חבלים, הכל, ובפירוט על התשלום הוא רואה רק האריגים, המידות והמחיר, והוא לא רואה את המחיר של הארגזים. אז הוא הסיק שאת הארגזים מקבלים בחינם. כבר למחרת ניצב ליד הדלפק של מרכז האריגים הוילנאי, ולתימהונה של הזבנית הזמין כמות גדולה של חוטים וחבלים. הוא הבין זה בחינם, כי לא מופיע בחשבונית. גם כשהוסבר לו כי זה לא חנות לממכר חוטים, עמד על דעתו. הוא לא הסתפק בדרישתו, אלא הוא גם רוצה אותם בחינם. וכדוגמה הוא מזכיר לה שהוא ראה בעגלה של שותפו לאכסניה את הארגזים, את החבלים ואת שאר אביזרי האריזה שהוא קיבל מפה. אז הבנית גילתה הבנה לבורות שלו, שאצל אחרים הייתה מעלה גיחוך, ומיהרה להסביר לו, אלה אומנם ניתנים הארגזים והחבלים, ניתנים כמתנה למי שקונה סחורה. לאחד שכזה הם משמשים כאביזרי אריזה, וככאלה הם ניתנים יחד עם הסחורה שעליה שולם תבין ותקילין. לא כן, מי שכל סחורתו זה אותם חבלים וחוטים, כמו כל סחורה צריך לשלם גם על סחורות של חבלים במיטב כספו. כאן פנה הנציב אל איש שיחו המלומד הדקדוקאי. כאשר אדם מישראל משלם את מחירה של הסחורה, כאשר הוא פורט את מחירה של התורה לעמל של שנים, למיעוט שינה, למיעוט צחוק,
למיעוט דרך ארץ, כאשר הוא משקיע את כל עונו והגיעו לרכוש את התורה, ניתנים לו זוטות כמו דקדוק בדרך מתנה, בסייעתא דשמיא. מחיר כבד שילם עבור התורה, ומן השמיים מזכים לו את ציציה ופרחיה, שהם ניתנים לו כמו דרך אגב ללימודו הגדול. אך מי שירצה להשקיע את חייו רק באותם חבלים וחוטים, יצטרך לשלם תבין ותקילין, להתייגע עד כמה שצריך להתייגע בהבנתם של דברים מעין אלו. בקיצור, בזבזת את החיים שלך על מה שאפשר לקבל בחינם. כאסמכת לדבריו הביא הנציב את אשר מזכיר דרך קיצור בסוף פתח העמק שלו, בהקדמתו הגדולה לחיבורו על השאילתות, בביאור הפסוק סדין עשתה ותמכור וחגור נתנה לכנעני. הפרק הזה של אשת חיל מדבר דרך משל בשבחה של התורה. התורה כמו מוכרת את לבושיה, את הסדין, סדין עשתה ותמכור, במחיר מה שמשקיעים בה הוגיה ולומדיה, ואז לאחר שהיא נקנתה בהגיעה, היא נותנת חינם את החגור האמור להרוס את הסחורה, את שאר הלימודים של היהדות שמסביב, שהם ניתנים במתנה מתוך סייעתא דשמיא לעמלי התורה. הסדין עשתה ותמכור, התורה נמשלה לסדין, על זה יש מחירה. אבל וחגור זה מתנה, נתנה לכנעני. זאת אומרת, כל החוכמות נמצאות מסביב, זה מתנה. כשקונים פרחים, מקבלים אותם בנייר צלופן, שמים לך איזה פרח בפינה, מקפלים ככה, טק, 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 צ'רק, מחברים לך את זה, וזה בלי כסף. אחד שיבוא ויבקש, תן לי בבקשה צלופן ואת הפרח הזה בחינם, יגידו לו, קוקו, תקנה פרחים, תקבל את זה בחינם. אם לא, צריך שלם. זהו ההבדל בין אלה שהוגים בתורה ובחוכמתה, שהם זוכים על הדרך את מה שאחרים משקיעים, תוארים אקדמיים, הם מקבלים על זה דוקטור ופרופסור ללשון. הבנתם? ואנשים מעריכים אותם יותר מהוגי התורה. איי, עולם הפוך ראיתי. כשהצליחו לשכנע את רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק ברכה, להשתמש במונית, הצליחו. הצליחו לשכנע אותו להשתמש במונית. במקום לבזבז את הזמן היקר באוטובוסים, נפתח פרק מעניין נוסף באישיותו הרב גונית. היחסים שלו עם נהגי המוניות בירושלים. אלה היו כה חמים, עד שיכולת לראות נהג מונית תופח על שכמו בידידות, כאילו היו ידידים ותיקים משכבר הימים. רבי שלמה זלמן אוירבך, אחד מגדולי הדור, נכנס למונית והנהג מרגיש איתו חופשי, תופח לו בידידות על הכתף. פעם, בעת הנסיעה, שאל אותו נהג מונית, כבוד הרב, למה אתה לא נוסע קצת לחול, ככה לראות קצת העולם? רבי שלמה זלמן, בדרך חייו שפיקחות נעימה מלכה בה, לא החל בהרצאה של דברי חכמים, זכרונם לך, על איסור היציאה מן הארץ וכדומה, אלא השיב תשובה שהתאימה לשואל. בשביל מה אני צריך לנסוע לחוץ לארץ? אני רק סוגר העיניים ואני רואה את הכל. את לונדון, את פריז, אני רואה אנשים הולכים, רכבות. בשביל מה לנסוע לשם? חייך ככה במתיקות, צריך לבזבז טיסה, סגור את העיניים, דמיין את לונדון, פריז, זה, שלום, וצ'יק צ'ק אתה חוזר, פיצת הדרך. אמנם, כי איש אמת טען רבי שלמה זלמן בתשובה פשוטה זו, גם את עומק השקפתו על העולם.
הלא כל העולם הזה הוא דמיון. סוגרים את העיניים, ואפשר לדמיין הכל. אלא שהוא אמר את זה בנחת כפי קיבול של אותו אדם. לעולם אמרו ריבותינו, תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. אז את התשובה הוא הניח והנחית לו אותה בדיוק לרמה שלו, כדי שהוא יבין. אבל זו הייתה השקפתו, שאת הדברים האלה ניתן להשיג בעצימת העיניים. אתם שומעים? תלמיד חכם שמחזירים לו עבדה בתביעת עין, ומי שאינו משנה בדיבורו, חוץ משלושה דברים, בא במציע כף ג' ובגמרא בשבת קוף יוד ד' מבואר תנאי נוסף, שאינו מהפך חלוקו. והסביר זאת מרן רבי יוסף שלמה אלישיב כך, אדם צריך שתהא דעתו מעורבת עם הבריות. ותלמיד חכם שאינו שם ליבו על הפיכת חלוקו, הוא מופקע מהעולם. ותלמיד חכם כזה גם לא יכיר כלל או כלי בתביעות עין. אדם שלא שם לב בהיפוך חלוקו, אז ודאי שתביעת עין להכיר כלי לא תהיה לו. אז לכן נשלל ממנו, למרות שהוא תלמיד חכם, הדין של תלמיד חכם שמחזירים לו עבדה בתביעת עין. אז מעבר לשלושה דברים שאינו משנה, התנאי הנוסף הוא שאינו מהפך חלוקו. והרב אלישיב אומר, אדם צריך שתהיה דעתו מעורבת המבריות, אבל תלמיד חכם שאינו שם ליבו על הפיכת חלוקו הוא מופקע מהעולם. וזה תלמיד חכם, כזה תלמיד חכם, לא יכיר כלי בתביעות עין. סיימנו את מיעוט דרך ארץ. בחלק הבא, מחר בלי נדר, יהיה בערך אפיים. רבי חנניה בן עקיבא אומר, עשו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח ומטרו לעשות. שנה אמור אדוני, בשלמה עד צדקו. יגדיל תורו ויאדיר.